אז לא עומד לעלות את זה. נו, תסדר את עצמך. את עצמך, את עצמך. רגע, נו, אף אחד לא יודע שזה אתה. בטח שכן. מה זאת אומרת? לא רוצה זורקת. תעשה סיבוב. קח את התיק. תקחי. מה יש לך בתיק? תראה לנו מה זה. רק את זה ברור, זה שלך בתיק. אז אתה עושה הליכה רגע, תלך יפה על העקבים. יאללה. תשברי עם זה רגל. כפר עליך, אני רוצה את הוידאו. אף אחד לא יודע שזה אתה, אני לא אכתוב שזה אתה. אבל עשית את זה על וידאו. תעשינה. זה וידאו. רגע, תעשה פה זה יפה, אחרונה למצלמה. ככה פותת לא עושה. תעשה את פה זה. תדגים לנו פה זה יפה. רגע, עם פרח, עם פרח, עם פרח. עם הפרחים, נו. לא רוצה, תהיה את התמונה. מה זה זה? לא, נו, תעמוד יפה, כמו ליידי. זה סתם. רגע, חברים.